שבתאי שביט, ראש המוסד לשעבר, בוקר טוב לך. בוקר טוב. שלום. חבר בתנועת מפקדים למען ביטחון. בוא נתחיל בפרשה הנוכחית שלך, אחר כך נדבר על נושאים אחרים. איך אתה, שבתאי שביט, כראש, כאיש מערכת הביטחונית, מתייחס לעובדה ששר הביטחון והרמטכ"ל אמרו את דעתם בצורה די נחרצת, אפשר לומר, גם ראש הממשלה, עוד בטרם הסתיימה החקירה, וזה כשאנחנו רואים עכשיו שככה יש איזושהי תפנית, אמנם קלה, אבל היא עדיין מתרחשת. תראי, התשובה לשאלה הזאת היא מאוד מאוד פשוטה. האמירות של הרמטכ"ל ושר הביטחון היו אמירות מבצעיות מקצועיות. ואני אסביר. אותי, מה שעניין ומה שהיווה כשיקול או כנתון אולטימטיבי בכלל לגבש לעצמי עמדה, זה נתון הזמן שהתברר לי, וזה התברר במיידי, זה לא התברר למחרת היום, בצמוד לאירוע, שהתברר שהחייל הגיע לזירת האירוע 10-11 דקות אחרי שהסיוע כבר, אז אחרי שהאירוע כבר הסתיים. אני לא זקוק לנתונים נוספים או להוכחות נוספות. אחרי שהאירוע הסתיים כבר, החייל מופיע ומחליט לקחת את החוק לידיו ותוקע כדור למחבל בראש. אז אני מבין את האמירות של הרמטכ"ל ושר הביטחון כאמירות מבצעיות מקצועיות. ולפי דעתי זה מה שקובע. כל השאר חקירות פליליות וחקירות של מצח ושל המערכות תביעה למיניהם, זה בעיניי דברים משניים. יש א' ב' בהתנהגות צבאית ובפיקוד צבאי והיררכיה ומה מותר ומה אסור. וכשהנתון אף אחד לא שלל את הנתון הזה שהחייל הגיע לשטח 10 דקות אחרי שהאירוע היה סגור כבר. 11 דקות. אז מה יש עוד כאן? מה יש עוד כאן לדון? הייתה טענה שהיד שלו זזה. לדבר צריכים, נכון, צריכים לתת לגורמים המשפטיים לעשות את העבודה שלהם, אבל אותה שאלה שואלים, איך זה ששר הביטחון ורמטכ"ל הרשו לעצמם להביע דעה מיד אחרי תום האירוע ולפני גמר החקירה? ואפשר את אותה שאלה לשאול במהופך לגבי עוגדות של מתלהמים ברשתות החברתיות וגם בין פוליטיקאים שאוטומטית העמידו את עצמם כמצדדים, כתומכים בחייל. אתה שולל את האפשרות של נשמעה הטענה שהמחבל, המחבל, רגע, המחבל הזיז את... אני לא שומע אותך. עכשיו שומעים יותר טוב? כן. לפחות הטענה שנשמעה, ולא מהחייל עצמו כי הוא לא מדבר, שהמחבל הזיז את ידו או הזיז את גופו, והוא חשש שקורה כאן משהו וצריך לנטרל את הסכנה במוד בועד בלי לקבל אישור לפתוח ירי. זה בעיניי זו אמירה חסרת משמעות וגם חסרת אחריות. הצבא זה גוף היררכי, חייל טוראי מגיע לאזור, והוא בכלל בא לשם למלא איזושהי חובה בהיותו חובש ולא בהיותו לוחם. ומפקדים מסתובבים בשטח, ראית מחבל שאני היד, אז על ידך בטווח מטר עומד מפקד, תפנה אליו שאלה. כן, אם הוא בסכנת חיים גם לפנות שאלה? תפנה את תשומת ליבו. הוא טוען שהוא אמר, תיזהרו, או משהו כזה. תקשיבו, כל מה שנאמר אחרי, זה נאמר כדי להכין כתב הגנה. ובעיניי הוא חסר משמעות. עד כמה... כל מי ששירת בצבא, כל מי שהיה ביחידות שדה, יחידות קוויות,
יודע שהוא לא יכול לקחת לעצמו את, את, את הסמכות ולהחליט אחרי שנגמר אירוע. איך ההתנהלות של הפוליטיקאים, אותם פוליטיקאים שדיברו אחר כך, שפתאום התנגחו אחד בשני? ההתנהגות של הפוליטיקאים היא התנהגות שהיא חסרת אחריות לחלוטין, התנהגות פופוליסטית. לוקחים את אחד הנושאים הכי רגישים של מדינת ישראל, לוקחים את צה"ל ואת הנגזרות של צה"ל בצורה של בכל מה שקשור לסכסוך הישראלי פלסטיני, ולוקחים אירוע שבו חייל מסכן עומד, מוצא את עצמו בסיטואציה שהוא צריך לעשות החלטה בנושאים מבצעיים, בנושאים צבאיים, בנושאים משפטיים ובנושאים מוסריים. והאצבע המאשימה שלי לפוליטיקאים שמנהלים מדיניות שמעמידה בחורים בגיל 18 בפני דילמות כאלה ששופטי בית המשפט העליון מתמודדים איתם, ולא כולם מגיעים להסכמה בהגדרות של השאלה אם עכשיו אתה שבית עם לא מה שאתה אומר, ואתה מייצג דעה שנשמעת וזה בסדר גמור. אני תמיד חושב על החייל שעומד בפעם הבאה, והוא יחשוש שמחבל פה הולך לעשות משהו, ואתה אומר לו, תקבל אישור לירי מהמפקד. יש סיטואציות שאפילו לזה אין זמן. הרי אנחנו לא חיים בסקנדינביה. תראה, אומרים, don't take it personally, אל תיקח את זה ברצינות. אני רוצה לשאול אותך, לא יעזור כלום, יהודי עונה תשובות בשאלות. אתה היית כבר פעם בסיטואציה כזאת? הייתי בלבנון בפחד מוות, כן. אני שמעת על זה הרבה סיפורים. ותאמין לי, כל האיברים מועדים. אוקיי, אוקיי, הבנתי, הבנתי. אז עכשיו אני אומר לך, אתה ראית את הצילומים, כמו שאני, כמו שכל עם ישראל ראה את הצילומים. ראית כמה אנשי צבא היו שם? כן, זה מסוכן, נכון. ומהדיווחים גם לא רואים בצילומים את הדרגות על הכתפיים, אבל בין המספר הגדול של אנשי צבא שהיו שם, היו שם גם מפקדים ברמות בדרגות שונות. החייל בא לטפל בעניין פצוע, בפצוע הישראלי. וזה היה תפקידו, בשביל זה הוא בא, והוא בא 11 דקות אחרי שכל היה כבר סגור. מפקדים בדקו את כל הבדיקות שהיו צריכים לבדוק, והחליטו שהנושא סגור. שוכב מחבל על הארץ, על הרצפה, הוא בקושי מצליח להזיז רגל. אז מאיפה החוצפה הזאת? מאיפה חוסר המשמעת הזאת שאתה לוקח לעצמך את הסמכות לפתוח באש? יש לך מפקדים מסביב, אתה לא נמצא לבד בחלל ריק מול המחבל. אני חושבת שבני מתכוון לומר מה שאני חושבת שבני חותר אליו, מתכוון לומר שכשאתה נמצא כחייל בסיטואציה כזאת, קשה לשפוט אותך ברמה המדעית, זה לא מדע. ובוא נחבר את זה גם לתחושות של, רגע שנייה, לתחושות של חיילים עכשיו, כשהם נחשפים לכך ואולי יאססו כיצד לפעול. תקשיבי. הוא לא הראשון שהיה בסיטואציה כזאת, והוא לא האחרון שיהיה בסיטואציה כזאת. קדמו לו מאות אם לא אלפים, ובהמשך גם לצערי עוד חיילים צעירים רבים ימצאו את עצמם בסיטואציות האלה. גם בסיטואציות האלה צריך להבין וצריך להפנים שאם יש דבר אחד בחיים שלנו כבני אדם שאי אפשר לקחת אותו אחורה, זה שימוש שלא מוצדק ולא לצורך וכדי להרוג בן אדם. חיים אי אפשר להחזיר. על זה אין ויכוח. אז בבקשה, אז אני אומר את הדברים האלה בכדי להדגיש את כובד האחריות, וכובד האחריות משמעותו גם כל מה שקשור למשמעת וכל מה שקשור לקיום פקודות הצבא. איך זה משפיע, אם בכלל, כל הסיפור הזה,
גם האמירות של שר הביטחון, הרמטכ"ל וראש הממשלה, לפחות בהתחלה, על הזירה הבינלאומית ועל איך שהם תופסים אותנו מבחינת הביקורת שממילא קיימת. האמירות של הרמטכ"ל ושר הביטחון הן אמירות שמעמידות את מדינת ישראל באור מאוד, אמורות להעמיד את מדינת ישראל ואת צה"ל באור מאוד מאוד חיובי בעיני העולם. הם אלה היחידים לצערי היום בגלריה הפוליטית שהם עושים את, לא רק את, את המלחמה נגד הטרור, הם עושים גם את מלחמת ההסברה של מדינת ישראל בעולם בהתבטאויות שלהם. ואלה ש תפקידם לעשות את זה ברגע שהם בגלל שיקולים פופוליסטיים פוליטיים מעמידים את עצמם לצד החייל והמשפחה שלו ועוד גופים וקבוצות אחרות בציבוריות הישראלית, התוצאה של ההצהרות שלהם ודיבורים שלהם היא זו שהביקורת על מדינת ישראל הולכת וגדלה, הולכת ומחריפה, והרצון להטיל סנקציות ולקבל החלטות נגד מדינת ישראל ולהציג את מדינת ישראל באור שלילי הולך וגדל. רק נגיד מי זה העולם, זה ארצות הברית כמובן שהפגיזה האזרחים באפגניסטן. אני אומר רק העולם, זה ארצות הברית שהפגיזה האזרחים, זו רוסיה כמובן שהפגיזה בלי לרחם, שנתנה גיבוי לטרוריסט אסד. זה העולם, בואו רק שלא נתבלבל, מי העולם? תקשיב משהו, מה שמותר לארצות הברית ומה שמותר לרוסיה ומה שנגיד נסבל שזה בא אצלם, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה לעשות ולהגיד אנחנו כמו ברית המועצות ואמריקה. טוב, ברית המועצות כבר לא קיימת. אנחנו צריכים, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו מה שהגדולים והחזקים יכולים להרשות לעצמה. בוא אני אגיד לך, בוועידת מדריד עד היום מזכירים את האמירה של מי שהיה שר חוץ האמריקאי שאמר לראש הממשלה עליו שלום שמיר, הוא אמר לו, תשמע אדוני, גם כאשר ארצות הברית טועה, היא צודקת. אז ארצות הברית יכולה להרשות לעצמה את זה. ואנחנו לא, בדברים מהסוג הזה, אנחנו לא יכולים לקחת גזירה שווה ושווה ולהגיד, אם הוא עושה, גם לי מותר לעשות. ברור. מניסיונך אגב, ובכך נסיים את הפרק בפרשה הזאת ונעבור הלאה, איך הפלסטינים מגיבים לכך, לכל השיח הזה הציבורי כאן, ההתלהמות, החילוקי הדעות? בשביל הפלסטינאים זה מתנה. כן. הפלסטינאים מציגים את זה כהוצאה להורג של... כי ברור, בא מחבל, ניסה לשחוט אנשים, ואז קרה מה שקרה, אז מי שהאשם כאן זה בכלל החייל ולא המחבל. מהזווית הפלסטינית. אבל הוא אמר לך קודם ראש המוסד רק שלא נשכח מה קרה כאן בכלל, כן? שהשאלות שלך כוללות התשובות. כן, אמר שביט. צריכים להיות, לא תמיד צריכים להיות צודקים ולהילחם את מלחמת הצדק. אנחנו אין לנו, לפי דעתי, אנחנו חייבים להיות חכמים גם, ולא רק תמיד להילחם את מלחמת הצדק, שכל העולם אומר לך שאתה לא צודק. אז מה, תמשיך לטפס על קירות חלקים? תהיה חכם. אוקיי, בוא נעבור על הנושא הבא. אם אתה כבר איתנו, ומתפרסם שהביון הגרמני ריגל אחרי לשכת ראש הממשלה נתניהו, בוא נזכיר, גרמניה וישראל, אני לפחות יודעת שהן ידידות. איך זה מתקבל? גם בזירה הבינלאומית, והאם זה דבר מקובל ולא מפתיע? תראו, אנחנו חיים את בני אדם בכלל בדיכוטומיה קבועה בין המוסר והאינטרסים. ובעולם של העולם של הריגול זו בורסה ענקית עולמית שהנחת העבודה של כל שירות מודיעין
ומי ש... ואנשים שמנהלים שוטרים מודיעים בעולם, היא שבנוסף לצדק ולמוסר, יש גם לא מעט אינטרסים שצריך לשמור אותם, ולפעמים צריכים להיות גם, גם צינים ומקיאווליסטים. אז הנחת העבודה של מי שלוקח על עצמו את התפקיד של לעמוד בראש ארגון מודיעין היא שכולם, גם בעלי ברית, אוספים אינפורמציה עלינו. בקיצור, אתה לא מופתע. כמו שאנחנו, כשצריך וכשאין ברירה וכשמחיר הנזק הוא נסבל, אז אנחנו עושים את זה לגבי ידידים שלנו. אנחנו גם מצטטים לאנגלה מרקל? זאת הפרקטיקה. אל תבין את מה שאני אומר עכשיו אחד לאחד. אני לא, אתה עכשיו אני מחפש כותרת, תרגם את זה לפשט ותשאל אותי מה, אנחנו גם כן מרגלים על האמריקאים ועל הגרמנים, אבל מרקל בעצמה, זה פשטני, אבל מרקל בעצמה אמרה בעבר שידידות לא מרגלות, נכון, ידידות לא מרגלות ואחת על השנייה, ו ככלל, צריך היה להוסיף את המילה, ככלל, ידידות לא מרגלות אחת על השני. אז איך ישראל צריכה לנהוג עכשיו? ישנם מצבי קיצון שקשורים לאינטרסים עליוניים בתחום הביטחון הלאומי של מדינה, שמחייב אותה גם לעשות לפעמים דברים לא נחמדים. ואיך לדעתך ישראל צריכה להתייחס לזה בכלל עכשיו? לא להתייחס? אולי ישראל בעצמה מרגלת אחרי גרמניה, אז היא צריכה לשבת בשקט? לעניינים שקשורים למודיעין וריגול, השתיקה יפה להם. זה קצת קשה בתוכנית הכל דיבורים, אתה יודע, עכשיו אתה ישב. מה זה? בתוכנית הכל דיבורים, העניין של השתיקה הוא קצת בעייתי. אנחנו אוהבים לדבר. אז נו, בסדר, אבל תראה, אני יכול יותר טוב מכם, ואני אומר את זה בהכנעה ובצניעות, יכול לשקול את משוואת התועלת והנזק של הדיבורים. אבל זה גורם למבוכה הפרסום הזה בגרמניה, בישראל? יש מבוכה בגרמניה ובישראל בעקבות הפרסום? אני מניח שיש כמה פה ושם אנשים בתפקידים כאלה ואחרים שהם שלא נעים להם. תגיד שבתאי שביט, אתה מתוחכם והיהודים חכמים, אפשר לעשות שימוש, אם אתה יודע שהם מצוטטים לנו, האם אפשר לעשות שימוש, כלומר להשתיל מידע בכוונה מטעה, כי הם מצוטטים לנו ואנחנו כביכול לא יודעים שהם מאזינים לנו. אפשר לעשות כל מיני דברים, כולל גם מה שאתה אומר. חברים חיים, אנחנו היום חיים בעולם שקוף לגמרי, שאין בו, לא נותרו בו סודות, בעולם שכל האינפורמציה שמחפשים אותה מצויה בתווך האינטרנטי. האח הגדול זה לא תוכנית טלוויזיה, אתה אומר. וכן, צריכים להיות, תשמעו, צריכים להיות, למצוא את המשוואה הנכונה ו ואת האיזון הנכון בין ביטחון לבין... ברור, אבל אתה יודע מה מעניין אותי? לבין ערכים. שבתאי שביט, ראש המוסד לשעבר, מה שמעניין באמת כאן זה לדעת מה גרמניה רצתה להשיג בריגול הזה, מה היא רצתה לשמוע, מה עניין אותה? יש לך הערכות? אני אגיד לך, בפגישה הבאה שלי עם פרקל, אני אשאל אותה מה... ותדווח לנו. אבל שוב הערכה שלך, מה בכל זאת? אם אני צריך לעשות אנלוגיה, סתם, אין לי שום מידע, אבל מעיתונות זרה למדתי שהאמריקאים הזינו כאשר הם מאוד חששו ממהלכים אפשריים שלנו בנושא הגרעין האיראני. ישראל כן תתקוף, ישראל לא תתקוף.
אני יכול לעשות איזושהי אקסטרפולציה ולהגיד אולי הרגישות של הנושא הזה עמד גם מאחורי הרצון של הגרמנים להבין מה קורה בראש של הפוליטיקאים שלנו. למרות שאם ארצות הברית קיבלה אחרי גרמניה, וזה אנחנו כבר יודעים, וגרמניה אחרי ארצות הברית, ועכשיו גם אנחנו בסיבוב, אפשר להיות מוחמאים מזה, נכון? שאנחנו ב... מה זה? אנחנו מה כמו זה? הגדולים, אנחנו ברמה של וושינגטון וברלין. במובן הזה שאנחנו מספיק חשובים שצוטטו לטלפון של ראש הממשלה שלנו. אני מתעצמי שלראש ממשלת מיקרונזיה לא מאזן. מה זאת אומרת? אנחנו הכי חשובים. כשאנחנו... אני הייתי נעלב אם לא היו מצוטטים. כשאנחנו... אני מחפש את המילה הנכונה. יש המילה שבא לי בראש, זה מילה ביידיש. אנחנו השגץ של השכונה. השגץ. אז זה לא פלא שכל אחד רוצה לדעת. שגץ זה המופרע, נכון? לא, זה לא מופרע, שגץ זה כזה... פרא אדם. שבתאי שבית, אני יכולה לדבר איתך עוד שעה לפחות. מאוד מעניין היה לי, ראש המוסד לשעבר, גם חבר בתנועת מפקדים למען ביטחון, תודה רבה. תודה, אדוני. תודה לכם.